אנחנו נמצאים בקולנוע גולן, בעיר אור יהודה. בעצם זה מבנה שהיה שייך לאבא שלי, זיכרונו לברכה. אבא שלי עלה מעיראק, ותמיד היה לו חלום לקנות את המקום. הוא עבד מאוד מאוד קשה, ובסופו של דבר הוא קנה את המקום. תן לי יד, אני פוחדת משם באחד, עם כובע גרב. פה היה המסך של הקולנוע בעצם. אתה רואה שם את החורים בקיר? שם בעצם היה המקרנות של הסרטים. לא הייתי פה לפחות 3-4 שנים. כשאני נמצא פה במקום הזה, אני נזכר בילדות שלי לראות פה סופרמן אחד, שזה היה אטרקציה ממש ממש גדולה. אהבתי את זה שהוא אף. אני אוהב את הקולנוע. הנה, פילים. פה היה בעצם תמונות של הדמויות של הסרט. וזה היה מתגלגל, ואז מה שקורה היה, זה היה מקרין את זה משם לקיר. עברו כל כך הרבה שנים, זה עוד פה. זה עושה לי המון המון רגשות סנטימנטליים למקום, לאבא, ולא קל, לא קל, כי נפרדנו ממנו בגיל מאוד צעיר. הוא היה בן 47, הוא קיבל דום לב. יום אחד בעיר, המקום נסגר, כי אין מי שיתפעל אותו. אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך. אני חושב שזה המקום היחיד בעולם שעץ גדל בתוך אולם קולנוע. ווחד עץ. כן. אז זהו, העץ הזה כנראה התחיל לגדול בשנת 82, כשהקולנוע נסגר, וכמו שאתה רואה, הוא די גדול. אסף, זה בעצם מאחורי הקלעים. פה, כשהיו הצגות, השחקנים היו פה מתלבשים, יוצאים לכיוון הבמה, כשהצופים יושבים בעצם עם הפנים לכאן. זה בעצם הגלגל שדיברתי עליו מקודם, שמסתובב ומקרין את הסרט על המסך הגדול. למצוא דבר כזה זה מטורף. מתוך החדר. מה זה? מבקר נכבד. במקום הסרט הסקרן, יוקרן סרט המתח הגדול של השנה, מוות ביגואר האדם. יפה, אה? תראה איך זה נשמר 30 שנה. על הדרכים שכואבת לטפח. אני זוכר משהו מאוד מרגש, שהייתי בן 6 או 7, ואבא שלי פשוט נתן לי להיות סדרן. נתן לי פנס. הייתי הולך בין הכיסאות לראות שלא שמים רגליים על הכיסאות, שלא זורקים גרעינים על הרצפה, ובעצם הייתי סדרן בגיל 7, ואני לא אשכח את זה. אני שומר על המבנה הזה קרוב ל-15 שנה. היינו נכנסים בתור ילדים לראות פה סרטים. אני זוכר גם שהיו פה כמה חבר'ה שסיפרו לי שהגג היה פתוח גם. הם היו יושבים, רואים סרט, והגג היה פתוח. איזה סרט הכי אהבת לראות כאן? טרזן. לפני שהקולנוע הפך לאור. אני מאמין שזה הביקור האחרון שלי בקולנוע של אבא שלי שפה גדלתי. קצת נחמץ הלב, כי בעזרת השם בקרוב אנחנו הולכים להרוס את המבנה ולבנות בניין מגורים חדש. נחמץ הלב, כי זה מזכיר לי את אבא. זה מזכיר לי את הזיכרונות, זה מזכיר לי את זה שהייתי בא לפה לראות סרטים. בסרטים של פעם יכולת לאהוב עליו, עם השירים של פעם יכולת לגוב, יכולת לשים את היד וללחוש לה, יכולת לשבת בצד.